כבר למדנו שכדי לטפס אל הקומה הבאה בעולם ההתפתחות הרוחנית שלנו, אנחנו זקוקים למידת הענווה, כפי שלמדנו בפסוק, עקב ענווה יראת השם. אבל מצד שני, כדי להצליח לעלות אל הקומה הבאה בבניין ההתפתחות הרוחנית, אנחנו זקוקים לאמונה שאנחנו מסוגלים לבצע את המהלך הזה. מידת הענווה דורשת מן האדם לוליינות מחשבתית. מצד אחד להאמין שהכל תלוי בו, שרק הוא מסוגל, אחרת יהיה מאוד מאוד קשה להגיע לענווה, שהרי הענווה איננה תהליך טבעי כפי שאנחנו רואים גם בעצמנו וגם בסביבה. ומצד שני, האדם צריך, כשהוא מגיע אל היכל הענווה, להאמין ששום דבר אינו תלוי בו. לכאורה יש סתירה בין הדברים. מצד אחד להאמין באמונה שלמה ביכולתנו העצומה, ומצד שני להיות ענב ולא לייחס לעצמנו שום כוח שאינו קיים בנו. איך ניתן לבצע את הדבר הזה? ובכן חברים, בתלמוד הבבלי מסופרים שני סיפורים. הסיפור האחד מופיע במסכת עבודה זרה. שם מספרת הגמרא על אלעזר בן דורדיה. אמרו עליו, על אלעזר בן דורדיה, שלא השאיר בעולם אישה שנוטלת דינרים בשכרה שלא הלך אצלה. ושמע, כך אומרת הגמרא, שיש אישה בקרחי הים שנוטלת קו דינרים בשכרה. סכום מכובד מאוד, לא משנה כרגע. נטל קו של דינרים והלך אצלה. בשעת הרגל דבר, כשהם ישבו יחד, התבצע שם איזשהו תהליך מסוים, ואז היא אומרת לו, אתה יודע, כל בני האדם בעולם יכולים לחזור בתשובה. אתה גמור, אתה אפס, אתה לא יכול, אתה עשית הכל, אין איזה משהו שאתה יכול לומר, אני לא הולך לעשות את זה. לא נשאר כלום, אני האחרונה. כששמע אלעזר בן דורדיה את הדברים, נכנסו בו הדברים כמו ערס של נחש. אני לא יכול לחזור בתשובה. אני אראה לך. הגמרא מספרת שהלך אצל הערים והגבעות ואמר להם, בקשו עליי רחמים, ואמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו, שנאמר, וחפרה הלבנה ובושה החמה. דיבר עם הירח והכוכבים ביקש, בקשו עליי רחמים, אמרו לו, עד שנבקש עליך, נבקש עלינו. בקיצור, הלך אצל כל העולם כדי שימצאו לו תיקון. כשהבין שאף אחד לא יכול לעזור לו, אומרת הגמרא, הניח ראשו בין ברכיו וגעה בבכייה עד שיצאה נשמתו. באותה שעה יצאה בת קול ואמרה, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה, שאתה מזומן לחיי העולם הבא. הסביר מורי ורבי זכר צדיק לברכה, איך יכול אדם שנמצא בדיוטה התחתונה ביותר שאף אחד מאיתנו לא מסוגל לעלות על דעתו, ולבצע מהפך כזה, שבת קול יוצאת ואומרת, אשריך רבי אלעזר בן דורדיה, שאתה מזומן לחיי העולם הבא. אנשים עובדים כל החיים כדי שבת קול תקרא אותם בשם רבי. הוא גילה את הצופן, אמר מורי ורבי עליו השלום. אין הדבר תלוי אלא בי. רק אני יכול. אם לא אני, אף אחד לא יעזור. מצד שני, הגמרא מביאה מסכת נדרים, סיפור מרתק על שמעון הצדיק. וכך כתוב שם. אמר שמעון הצדיק, מימי לא אכלתי אשם נזיר תמה אלא אחד. אנחנו יודעים שאדם שנודר נזירות, אסור לו להתאמה למתים וכולי, איסורים נוספים. ואם תוך כדי ימי נזרו הנזיר שלנו בכל אופן יתמה למת, אז הוא מגלח שערות, טובל, מתקדש, מביא קורבן אשם נזיר תמה, ומתחיל לספור את ימי נזירותו מההתחלה. שמעון הצדיק לא רצה לגעת באשם נזיר תמה, מפני שעד שאתה כבר נודר נזירות, אז מה, אם אתה יודע שאתה לא יכול להחזיק מעמד, אז שמה אתה נודר? משהו לא תקין בקורבן הזה. לא נגעתי, פעם אחת אכלתי. שבא אליי נער מן הדרום,
והוא יפה עיניים וטוב רואי, וקבוצותיו סדורות לו טלטלים על ראשו. אמרתי לו, אומר שמעון הצדיק, בני, מפני מה ראית להשחית שערך זה הנאה? אמר לי, רואה הייתי לאבא בעירי, רואה צון של אבא שלי, והלכתי לשאוב מים מן המעיין ונסתכלתי בבבואה שלי. הוא פחז על היצרי וביקש לתורדני מן העולם. אני מסתכל במעיין, אני רואה את ההשתקפות שלי, הוא פחז על היצרי. מי זה חברים היצר שלי? אני. הוא ביקש לתורדני מן העולם. אמר לי, תגיד מה אתה עושה כאן? תראה שאתה נראה. סלעו לי בו, תהיה מישהו. מה, אתה רואה צון? בדימונה? הוא פחז על היצרי וביקש לתורדני מן העולם. אמרתי לו, רשע, מפני מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך במה שעתיד להיות רימה ותולע? העבודה שהגלחך לשמיים. תגיד מה שלך פה בעולם הזה, הגנים שלך, הצורה שלך, החיצוניות שלך. מיד עמדתי ונשקתיו על ראשו, אומר שמעון הצדיק, ואמרתי לו, בני, כמוך ירבו נודרי נזירות בישראל. עליך הכתוב אומר, איש כי יפלי לנדור נדר נזיר להזיר לשם. שני סיפורים. באחד מהם התעצמות הגאווה, ובשני עומק הענווה. באחד מהם אין הדבר תלוי אלא בי, ובשני, מפני מה אתה מתגאה בעולם שאינו שלך במה שעתיד להיות רימה ותולע? מסביר לנו הלל הזקן, חברו של שמאי, תלמידם של שמעיה ואבטליון, האדם זקוק גם לגאווה וגם לענווה. הסביר פעם מורי ורבי, אדם שחושב שהוא כלום, הוא באמת כלום. ענב זה לא אדם שחושב שהוא אפס. אם הקדוש ברוך הוא טבע באדם גם את הענבה וגם את הגאווה, הוא זקוק לשתיהן, לשתי התכונות הללו. בגאווה האדם צריך להשתמש באופן יומיומי כדי לצעוד בדרך אל השינוי. השינוי הרוחני הוא לא תהליך פשוט. כדי להצליח בו האדם צריך להאמין ביכולותיו. אין הדבר תלוי אלא בי, שיא הגאווה. אבל ענבה, ענבה היא במה אתה מתגאה, במה שעתיד להיות רימה ותולע, מה שלך. אם אין אני לי, אומר הלל הזקן, מי לי? וכשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אי מתי? כדי לצאת לדרך, כדי להגיע לענווה אותה מייצג הלל הזקן, הענב, כדי לצאת לדרך, אומר הלל, אתה חייב לשנן בוקר, צהריים וערב, אם אין אני לי, מי לי, או בשפתו של רבי אלעזר בן דורדיה, אין הדבר תלוי אלא בי. אבל מצד שני, בהיכל הענווה אי אפשר להשתמש עם מטבעות מסוג כזה. וכשאני לעצמי, מה אני? אחרי שביצעת את השינוי, הרי אתה חייב להבין ששום דבר לא תלוי בך, שהרי הכוח שקיבלת כדי לבצע את התהליך משמיים ניתן. וכשאני לעצמי, אחרי שהגעתי לשם, מה אני? ואם לא עכשיו, אי מתי? כדי להצליח לעבור מן הגאווה אל הענווה, מן הקומה, קומת היסודות של עולם ההתפתחות הרוחני, אל הקומה הראשונה, צריך לקחת החלטה, אם לא עכשיו, אי מתי, שהרי אלעזר בן דורדיה מלמד אותנו בסוף ימיו, שאין הדבר תלוי אלא בי. מצד שני, כשאנחנו מסתכלים על הבריאה האלוקית, ואנחנו רואים את הגאווה והענווה משמשים בערבוביה, מיד עולה בליבנו השאלה, בשביל מה? בשביל מה? המאבק הזה, הגאווה מצד אחד, הענווה מצד שני, ובכלל מאיכן היא מגיעה ולמה? דבר נוסף, אם הענווה היא דבר כל כך נעלה, כל כך נשגב, כל כך שלם ומושלם, אנחנו יכולים לראות במקומות רבים, במדרשים, בחז"ל, בתלמוד הבבלי, במשנה,
חז"ל מעודדים ככה את הגאווה. המשנה ממסכת סנהדרין מספרת שכאשר היו העדים, עדי דיני הנפשות, באים לבית הדין, לסנהדרין, כדי להעיד נגד אדם שחילל שבת, או רצח, או שהוא חייב מיתה, דיני נפשות, היו מכניסים אותם לאיזה חדר צדדי, כמו שקוראים היום לסדרת חינוך. והיו מדברים איתם שם דברים לא פשוטים. וכך כותבת המשנה במסכת סנהדרין. כיצד מאיימים על העדים, על ידי נפשות? היו מכניסים אותם ומאיימים עליהם, שמה תאמרו מעומד או משמוע, תגידו אתם ראיתם או שמעתם או מישהו ראיתם? או שמה היא אתם יודעים שסופנו לבדוק אתכם בדרישה וחקירה, כדאי שתתחרטו עכשיו כי אנחנו הולכים לעשות לכם פה חקירת שתי וערב, ואם אתם משקרים, אתם במצב מאוד מסוכן. והוו יודעים שלא כדיני ממונות דיני נפשות. דיני ממונות, אדם נותן ממון ומתכפר לו. דיני נפשות, דמו ודם זרעיותיו תלויים בו עד סוף העולם, שכן מצינו בקין שהרג את הבל, והפסוק אומר, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. לפיכך, תקשיבו טוב, לפיכך נברא האדם יחידי. למה נברא האדם לבד? למה לא ברא אלוקים ככה איזה 2-3 מיליון בני אדם בבת אחת? הרי הוא יכול. לפיכך נברא האדם יחידי ללמדך שכל המאבד נפש אחת מישראל, מעלה עליו הכתוב כאילו איבד עולם מלא. כל המקיים נפש אחת מישראל, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים עולם מלא. ולפיכך חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. לא פחות. בשבילי נברא העולם. והתוספות יום טוב מסביר שם שאדם חייב להאמין שכל העולם נברא בשבילו. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אדם שיוצא מבית הדין עם תחושה מגלומנית כזאת, שכל העולם כולו נברא בשבילי, איך יהיה ענב? באמת כל העולם נברא בשבילך? זה שאנחנו חושבים כך זה עדיין לא אומר שזה נכון. מסביר בעל הסולם זכר צדיק לברכה. במאמרים שלו, צריך ללמוד מאיכן מגיעה תחושת הגאווה באדם. למה אנחנו מתגאים? מאיכן זה מגיע? אז למדנו כבר שאנשים כועסים, מקפידים, שונאים, רודפים כבוד בגלל שהם גאוותנים. אבל למה גאוותה? למה אנשים לא נולדים באופן טבעי ככה ענוותנים? הוא מסביר שחכמי הקבלה מלמדים שישנו חוק, חוק רוחני, שנקרא חוק ענף ושורש. אם אנחנו ניקח שורש וניקח ענף, ונעמיד אותם מול מישהו ונגיד, האם זה יצא מתוך זה? והוא לא יודע איך נראה העץ. הוא אומר, מה פתאום? זה שורש, זה ענף, איך תכונות שונות, מראה חיצוני שונה, פנימיות שונה. אבל, אומר בעל הסולם, חוק ענף ושורש קובע שאם תיקח את הענף ותבריך אותו באדמה, ותכניס אותו לסביבתו הטבעית של השורש, עד מהרה הוא יפתח תכונות של שורש. כלומר, תכונות השורש מצויות בענף. זה שאין האדם יכולה לראות את אותם תכונות, זה רק מפני שהן גלומות בו, בפוטנציאל שלו. אבל אם תיקח את הענף, תכניס לאדמה, פתאום תגלה, הולכות להם תכונות הענף, ומתפתחות להם תכונות השורש. ומכיוון שיש באדם גוף ונשמה, הגוף מן האפר נוצר, ויצר השם אלוקים את האדם, אפר מן האדמה. אבל מצד שני, ויפח באפיו נשמת חיים, ואומרים חז"ל, מן דנפח מדילי נפח. כלומר, יש באדם מימד רוחני בעל תכונות אלוקיות. ומכיוון שיש תכונות כאלה בשורש, הן מצויות גם בענף. ואם בענף הרוחני של האדם שנעתק מן הבורא, יש מימד רוחני, הרי שתכונותיו של הבורא מצויות בתכונותיו של האדם. ומכיוון שאחד אלוקינו ואין עוד מלבדו, ומכיוון שהשם אלוקינו השם אחד, מכיוון שהבורא הוא אחד יחיד ומיוחד, גם האדם מרגיש את תחושת הייחודיות הזאת. הרגשת הייחודיות, המיוחדות, היא לא שלילית ולא חיובית. השאלה מה עושים איתה?
כשמצמידים את תכונת הייחודיות לבורא הכל יכול האין סופי שאין בו חיסרון ויש בו רצון להשפיע בלבד, כשאתה לוקח את הייחודיות ומחבר אותה עם רצון להשפיע, עם תכונות כאלה בורים עולמות, בורים בני אדם. כשאתה לוקח את תכונת הייחודיות ומצמיד אותה לאגו של האדם החסר, השפל, אשר מן האפר בה, אתה מקבל מחריבי עולם. לתחושת הייחודיות של האדם אין משמעות שלילית ואין משמעות חיובית. השאלה לאיזה מטען מצמידים אותו. האם מצמידים אותו לרצון להשפיע, או האם מצמידים אותו לרצון לקבל? כאשר אתה מצמיד את תחושת הייחודיות הרוחנית לרצון לקבל, אתה מקבל חורבן. כאשר אנחנו מצמידים את הרצון להשפיע ולתת לתחושת הייחודיות, אומר האדם, אני אתן לכל העולם ותחסרהו מעט מאלוקים. בונה עולמות. מצד אחד מחריב, מצד אחד בונה. אבל לא תחושת הייחודיות גרמה לכך, אלא ההבדל בין החומר לרוח, בין המשפיע למקבל. אומר הלל הזקן, אם אין אני לי, מי לי. זה בסדר גמור להרגיש שאתה מיוחד. השאלה, עם התכונה הזאת, במה אתה משתמש? וכשאני לעצמי, מה אני? אוי ואבוי אם יתחלפו היוצרות. אם האדם יאמר, אם אין אני לי, מי לי, שהוא דואג לעצמו. כי הוא אז יחריב את כל העולם כולו. ואם הוא לא מחריב, זה רק מפני שהוא עדיין לא הצליח ולא צבר מספיק כוח, אבל לאט לאט. אם אין אני לי, מי לי, לך בכוחך זה, אומר המלאך לגדעון, והושעת את ישראל. תאמין בעצמך, אתה מיוחד, בשבילך נברא העולם, אין עוד אדם בעולם שיש לו גנים כמו שלך, טביעת אצבע כמו שלך, אתה ייחודי, יש בך תכונה אלוקית, על פי חוק ענף ושורש. אבל כשאתה דואג לעצמך, תיזהר מאוד לא להצמיד את תחושת הייחודיות לעצמיות שלך, ועל כן הוא כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו חברים, אימתי? בהצלחה.